פרשת בעלותך ליום שני. פרק ח', פסוק ט"ו. אחרי שמשה רבינו מזמן ומאסף את כל עם ישראל ומטהר את הלוויים, ומבדיל אותם מכל שאר שבטי ישראל, כדי להכין אותם לעבודת הקודש במשכן. התורה ממשיכה שאחרי טהרת הלוויים, אז הם יכולים להתחיל לעבוד את עבודת המשכן. ולשון התורה, ואחרי כן יבואו הלוויים לעבוד את אוהל מועד, וטיהרת אותם והנפת אותם תנופה. ט"ז, כנתונים נתונים הם עלים מתוך בני ישראל, תחת פטרת כל רחם בכור, כל מבני ישראל, לקחתי אותם לי. והכוונה נתונים, הכוונה מיועדים לעבודה שלי. והם יעשו את העבודה שעד מעמד הר סיני הייתה מיועדת לפטרת כל רחם בכור, לאותם הבכורות שנולדו. ומאז הר סיני, מעמד מתן תורה, אז עבודת הבכורות עברה לכהנים וללוויים. רש"י אומר, נתונים נתונים, מדוע נאמר כאן פעמיים המילה נתונים? אז רש"י אומר, זה רומז לשתי עבודות שהלוויים היו ממונים עליהם. אז רש"י מפרט נתונים למסע ונתונים לשיר, שהשיר נקרא עבודת עבודה, שזה השיר שהיו שרים בזמן הקרבת הקורבנות וניסוך היין. ורש"י אומר, מה זה פיטרת כל רחם? הכוונה פתיחה של כל רחם, וזה כינוי לבכור, שפתח את רחם עמו לראשונה. פסוק י"ז, כי לי כל בכור בבני ישראל באדם ובבהמה. ביום הכותי כל בכור בארץ מצרים הקדשתי אותם לי. שכאמור בהתחלה התפקיד הזה יועד לבכורות. היינו לעבודת הקורבנות, לעבודת השיר על הקורבנות, עבודת המשכן. והבכורות התקדשו כביכול בזמן שהקדוש ברוך הוא הבדיל בין הבכורות של מצרים לבכורות של עם ישראל. האמת היא שזה היה קיים עוד לפני זה. זה מסביר גם את הקרב על הבכורה. בין יעקב לעשו. רש"י אומר, כי לי כל בכור, הכוונה שלי היו הבכורות בקו הדין, כלומר מצד האמת, מצד המשפט. למה? שהגנתי עליהם, מתי במכת בכורות, הוא הבדיל אותם, בין בכורי מצרים, בלשון רש"י, ובין הבכורות של עם ישראל שהיו חיים. ולקחתי אותם לי על ידי זה. כביכול הקדוש ברוך הוא קנה אותם והקדיש אותם לעבודה שלו. עד מתי? עד חטא העגל, עד שטעו בעגל. מאז הם נפסלו לעבודת המשכן. ועכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, ויקח את הלוויים במקומם שהלוויים באמת לא חטאו בחטא העגל. כמו שממשיכה התורה בפסוק הבא. פסוק י"ח. ויקח את הלוויים תחת כל בכור בבני ישראל, אחרי חטא העגל. פסוק י"ט. התורה מסבירה בפסוק הזה שמאז שהקדוש ברוך הוא בחר באהרון ובניו ושבט נביא לעבוד את עבודת השם באוהל מועד, במשכן, אז אסור לכל אחד אחר מעם ישראל שלא מכהנים והלוויים, היינו שנקראים זרים לעניין הזה, להיכנס אל הקודש, שזה יכול להיות הפך החיים שלהם ממש. ובלשון התורה ויתנה את הלווים נתונים לארון ולבניו מתוך בני ישראל לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד ולכפר על בני ישראל ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. רש"י אומר ויתנה וגומר חמישה פעמים נאמר בני ישראל במקרא זה. למה? אומר רש"י להודיע חיבתן של עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שנכפלו אזכרותיהן במקרא, במקרא אחד כמניין חמישה חומשי תורה. בעצם דווקא כאן שהקונוטציה היא שעם ישראל טעו בחטא העגל, ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בשבט לוי לעבוד את עבודתו במשכן, אז הוא מזכיר כאן בעצם עד כמה הם חביבים לפניו על אף אותו חטא העגל, ולכן הכפיל את צמד המילים בני ישראל חמישה פעמים. כנגד חמישה חומשי תורה, ורש"י אומר, וכך ראיתי בבראשית רבה. רש"י אומר, ולא יהיה בבני ישראל נגף, מתי לא יהיה כשהם יגשו, כשהם לא יגשו אל הקודש? אז בלשון רש"י, שלא יצטרכו עם ישראל לגשת אל הקודש. שאם יגשו, אז יהיה בהם נגף. ובזכות הכהנים שעושים את עבודת הקודש, אז עם ישראל לא יצטרכו לגשת לשם, ולכן הם גם, אה, אה, לא יהיה בהם נגף. והתורה מסכמת שגם משה וגם אהרון ובני ישראל, קידשו את הלוויים כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה, שמשה בעצם כינס והעמיד אותם ואהרון הניף אותם, ועם ישראל סמכו את ידיהם. ובלשון התורה בפסוק כ, ויעש משה ואהרון וכל הדת בני ישראל ללוויים ככל אשר ציווה אדוני את משה, ללוויים, כן עשו להם בני ישראל. ואומר רש"י, ויעש משה ואהרון וכל הדת וגומר, כתוב כאן לשון יחיד, כתוב ויעש ולא ויעשו, למרות שמדובר כאן בהמון אנשים. וגם כתוב בהרבה מעשים נפרדים שכל אחד עשה, מעשים שונים. אז מה רש"י מתרץ? מדוע כתוב ויעש, משה ואהרון וכל הדת וכו' וגומר? אז רש"י מפרט, משה הם עידן ואהרון הם נפן, וישראל סמכו את ידיהם. ובעצם מתפרש שויעש זה לא שווה לכל מי שמוזכר כאן, משה, אהרון וישראל, אלא כל אחד הייתה עשייה נפרדת. משה ואהרון <coughs> עשו עניין מסוים, אהרון עשה עניין מסוים וישראל עשו עניין מסוים. ולכן כתוב ויעש עבור כל אחד, ויעש משה, ויעש אהרון, ויעש ישראל. פסוק כ"א ויתחטאו הלוויים ויכבסו בגדיהם וינף אהרון אותם, תנופה לפני אדוני ויכפר עליהם אהרן לטהרם. כ"ב ואחרי כן באו הלוויים לעבוד את עבודתם באוהל מועד, לפני אהרון ולפני בניו, כאשר ציווה אדוני את משה על הלוויים כן עשו להם. רש"י אומר, כאשר ציווה השם וגומר כן עשו, מדוע התורה שוב לכאורה כופלת את הנרק, כבר כתוב שעשו מה שנצטוו, אז רש"י אומר להגיד שבח העושים. זה לגבי מה שכבר כתוב בפסוק כ', אבל כאן שוב התורה חוזרת שזה מדבר על הלוויים עצמם, להגיד את השבח שלהם גם הנעשה בהם, שאחד מהם לא עיכב, גם לגבי הלוויים, לא רק לגבי משה אהרון וישראל, אלא גם לגבי הלוויים, לכן התורה חוזרת גם פה, בפסוק הזה, ש... שעשו מה שהצטוו. עכשיו התורה מפרטת מה טווח הגילאים לגבי הלוויים בעבודתם במשכן. פסוק כ"ג, וידבר אדוני אל משה לאמור כ"ד, זאת אשר ללוויים. מבין חמש ועשרים שנה ומעלה, יבוא לצוות צבא בעבודת אוהל מועד. רק בגיל 25 וחמש, הלווי מתחיל ללמוד את העבודה שלו במשכן, ובגיל 30 הוא יתחיל לעבוד בפועל. כמו שמפרש רש"י, וזאת אשר ללוויים. אז מה פוסל בלווים את העבודה שלהם? רק הגיל, השנים פוסלים בהם. שלא יהיו מתחת לגיל 25 ולא יהיו מעל גיל 50. וכאן רש"י מוסיף ומבאר ואין המומין פוסלים בהם, רק השנים פוסלים ולא המומין. כמו שבכהנים כן ראינו שהמום בגוף פוסל, אבל אצל הלוויים המום הגופני לא פוסל אלא רק מניין השנים שהוא צריך להיות בטווח הנכון והראוי לעבודתו במשכן כפי שקבע הקדוש ברוך הוא. רש"י ממשיכנו בין 5 ו ובמקום אחר ראינו פרק ד', פסוק. ג, כג, ל, אומר, מה אומרת התורה? מבין 30 שנה, הכיצד? איך כאן כתוב 25 ושם כתוב 30? אלא כמו שאמרנו, מבין 5 ו בא ללמוד הלכות עבודה, אותו לוי. ולומד ומתלמד במשך 5 שנים. שנעשה בן 30, אז הוא מתחיל לעבוד בפועל. עובד. ואגב, עכשיו רש"י בא עוד להעיר מה שניתן ללמוד מכאן. לתלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו בחמש שנים, שהוא לומד ושוכח במשך חמש שנים, ששוב אינו רואה, מפני שהתורה נתנה קצבה ללוי להתלמד וללמוד את הלכות עבודת המשכן במשך חמש שנים. ורק אז, בגיל שלושים, הוא יכול להתחיל לעבוד את עבודת המשכן. פסוק כה: "ומבין חמישים שנה ישוב מצבא העבודה". ולא יעבוד עוד. שישוב מצווה העבודה ולא יעבוד עוד, הכוונה מהרגע שהוא מגיע לגיל 50, אז עבודתו מסתיימת במשכן. בנסיעת, הכלים, המשכן, רש"י אומר ולא יעבוד עוד, אז הכוונה פה, רש"י אומר, דווקא לבן לוי ממשפחת קהת, שעליהם אה, מוטל העול של המסע, בכתף יישאו, אז הוא לא יעבוד כשהוא יגיע לגיל 50 עבודת מסע בכתף. אבל חוזר הוא, הוא, הוא יכול לעבוד, מה כן הוא יכול לעבוד? את העבודה של בני גרשון ומררי, למשל, לנעילת שערים ולשיר ולטעון עגלות, לעלות מסעות ולהוריד אותם על המרכבות, וזהו שכתוב בפסוק כ"ו, ושרת את אחיו. כלומר שמגיל 50 והלאה בני קהת ימשיכו Uh, לעזור באוהל מועד ביחד עם שאר האחים שלו, הלוויים, בעבודות אחרות אבל לא בעבודת המסע, וכתרגומו באונקל כאילו הוא סגר, אם אחו היא. הכוונה את זה, זה הכוונה עם. פסוק כ"ו, ושרת את אחיו באוהל מועד, לשמור משמרת, ועבודה לא יעבוד, ככה תעשה ללוויים במשמרותם. מה שהוא אומר לשמור משמרת, למה יש פה כביכול כפל של לשון, אז הוא אומר לחנות סביב לאוהל ולהקים את המשכן. אז גם עניין של החנייה וגם עניין של הקמת המשכן, ומה עוד? ולהוריד בשעת המסעות. עד כאן פרשת בעלותך.